לשמוע אותם שרים. תודה רבה לך. היה לנו כיף. מהמם. מאוד. עכשיו אני מזמינה אותך, בגלל שהיית קטן, ולא ראית סיבה למסיבה, ואתה לא יודע אולי מי זה שלמה ניצן. כמה את יכולה לחוס עליי שלא ראיתי סיבה למסיבה? לא הייתי פה, רבקה, לא הייתי פה. אני יודעת, כן. לא צפיתי במשהו אחר. יש אנשים שמאחרים להיוולד. נכון. יש גם אנשים שמקדימים להיוולד, זה הכל עניין של פרופורציה. זה הכל עניין של מה שטוב לעשות. אני למשל זכיתי לשבת ליד שלמה ניצן. עכשיו תראה אותו בשנחת. בשידור חוזר. שידור חוזר. מדוע? לא שהוא לא רוצה לבוא, הוא לא צריך. כי כל מה שהיה... אותו דבר. אותו דבר. אותו דבר. שלמה ניצן. שבת שלום וחג שמח. בדירקטוריון של בנק לאומי אומרים שהפיצויים שקיבל יפת הם חוקיים ומחושבים לפי המשכורת האחרונה שהוא קיבל, ולכן אין ברירה ואי אפשר לבקש ממנו להחזיר חלק מהכסף. תשמעו, אצל הלפים יש פתגם כזה. ור תפידי בוק בוק, מר תפידי נוק נוק. זאת אומרת, זה אומר ככה. אם אתה מתחיל להיות טמבל, אין לך ברירה, אתה מוכרח להמשיך להיות טמבל. אבל מי אמר לך להתחיל להיות טמבל, יא טמבל? מנכ"ל חברה קדישא בתל אביב אומר, בעוד חודשיים לא יהיה לנו מקום לקבור מתים. אבא שלי אומר שכנראה נתקעו עם סטוק גדול לפני החגים, אז הם עושים בהלה שהציבור יתנפל. ובאמת, ראש עיריית תל אביב, צ'יץ' אומר, לא חסרים מקומות קבורה לתושבי תל אביב-יפו. הוא צודק. רק לפני חודשיים קברו באמצע כיכר דיזנגוף 500,000 דולר. יושעה מרצה לדמוקרטיה באוניברסיטת באר שבע, הוא אמר לסטודנטים שלו, שרי הממשלה הם בורים ועמי הארץ, והם אחראים למצבה הקשה של המדינה. אז שאלתי מומחה לאוניברסיטאות, מה דעתו על מה שהמרצה מלמד? אז הוא אמר לי, זאת ממש בושה שבבאר שבע מלמדים באוניברסיטה חומר שבתל אביב גננות מעבירות בגן ילדים. שבת שלום וחג שמח. שבת שלום, עוד קצת. אני שוקל את זה, אני שוקל. לא, רק שלום ניצן. אני בדרך. זה, הלחיים האלה בנויות בשבילו. בסדר, נו. טוב.